בן 28, מתמחה במשרד עורכי דין ודוגמן. הוא עומד מאחורי קמפיינים, תצוגות ועבודות רבות בארץ ובחול, ובימים אלה מתפקד בתור הפרזנטור של מותג האופנה לי קופר. וכן, למי שלא היה בטוח, הוא גם בן זוגו הצמוד של הראל סקאט. 10 דקות עם עידן רול. היי עידן, מה העניינים? אהלן, מה קורה? מצוין. ספר לי קצת על השילוב המעניין הזה שבין עבודה במשרד עורכי דין לדוגמנות. אוקיי, זה פחות משתלב. אין לי אפילו איך להסביר את השילוב הזה. זה יותר משמש אותי בימי חופש שלי. זאת אומרת, כשאנשים יש ימי חופש, ימי חופש שלי הם לרוב צילומים. אתה מנסה לעשות את הסוויץ'. קרה שהייתי צריך להגיע מתצוגה שהתחילה ב-6 בבוקר. לצהריים ישר לתוך כאילו פגישה במשרד עם הכל, אתה מין הרגשתי קצת כזה הולך, עושה סיבוב כזה, מחליף בגדים, מוריד את כל המייקאפ הדברים ששמו עליהם ונכנס כאילו לא קרה כלום. אתה צריך לעשות סוויץ' ולהבין שמי שמדבר מולך זה לא מפיקה, אלא עורך הדין שאחראית עליך. ואתה לא לפעמים נגיד חושב על זה שאולי הלקוח הבא שלך יזהה אותך מאיזושהי תצוגה או מאיזשהו קטלוג וככה יסתכל עליך אולי בצורה טיפה פחות רשמית נגיד? אני יכול להבין את השאלה הזאת. זה לא שאלה שלא שמעתי בעבר, זה גם לא שאלה שלא עלתה לי בעבר. אני רוצה להאמין שבסופו של דבר מה שאתה מביא לשולחן זה מה שאתה מביא, והתפקיד שלי זה לבוא באותו רגע. כשאני נכנס ופוגש לקוח, אני פוגש אותו בתור סטודנט לתואר שני במשפטים, עם ידע בתחום ושמתפתח בזה, ומקווה שכמו שאני יודע לעשות את ההפרדה, גם אנשים אחרים ידעו לעשות את ההפרדה. אתה חובב אופנה? אני חובב אופנה יותר מהבן אדם הממוצע. אני לא חושב שאני הארד-קור חובב אופנה, כאילו שעכשיו תתקיל אותי בשאלות פרטניות על כל קולקציה, אבל העיסוק בזה מגביר אצלך את הרצון להבין ולדעת. כן, אני חושב שזה ביטוי מאוד יפה. זה ביטוי מאוד יפה של יצירה. בוא נדבר רגע על הנעליים שלך, כי אני הבנתי שעד לפני שנה היו לך רק שתי זוגות נעליים. כן, כן. מה, איך זה עבד בדיוק? שנה, שנתיים, אני חושב שהבדיחה הקבועה של חברים שלי הייתה, אלוהים, מה יהיה עם השני זוגות אולסטאר מופשים שלך כבר, שאלה מצטוות מעיל אחד שהיה לי. אף פעם לא ידעתי לקנות נעליים, יש לי רגליים ענקיות, אז החלטתי פשוט לא להתמודד עם זה כל חיי. מה המידה שלך? 46. אוקיי. תיכנסי את במידה 46 לחנות ותראי כמה דברים הצליחו להצליח. יש פתרונות, הצליחו לעזור לי להתאקלם עם זה, והיום אני חושב שאני מחזיק בכמות מפוארת. בצי של נעליים? כמה נעליים יש לך היום? כמה זוגות? הערכה גסה, 12 זוגות. וואו. זה מכובד. מכובד לחלוטין. מקווה, כן. איך היית בתור נער? נחשבת לחובב אופנה? אהבת מותגים? תראי, כשאתה שואלת עליי בתור נער, צריכה לשאול איך אני חשבתי שאני נתפס, ואיך הסביבה ראתה את השטויות שאני עושה. אני חושב שבדרכי שלי ניסיתי תמיד לבטא איזושהי חיבה מסוימת לאופנה. אני חושב שהסביבה קראה לזה פשוט להתלבש כמו דביל, או... מה זה אומר? מה עשית? אני יכול להגיד לך שגם כשלא הייתי חובב אופנה ופחות הקפדתי על הלבוש, מה שיקרה לבוש כרגע, נגיד דרום אמריקה, אני הסתובבתי עם מכנסי צבא, בית כאלה, גזורים, אבל עשיתי לעצמי חגורה מחבל סנפלינג. יצירתי משהו. זה מגניב, והרבה אנשים רצו לאמץ את זה. אולי במונחים של היום זה לא היה כזה אופנתי, אבל זה כאילו, תמיד היה לי את הרצון של לעשות טוויסט מסוים. ואתה מרגיש שהעיסוק באופנה ככה מחדד אצלך את ההתעניינות, את הידע, את ה... בכלל בקיאות ב... לגמרי, לגמרי, זה סביב... תראה, אני בן אדם ששואל שאלות, ואני בן אדם שמתערב בדברים. אז כשאני נמצא על הסט, אני לא אוהב ששמים עליי משהו, ואני אומר, יאללה, והולך עם זה כמו שזה. אני אתה מתעניין, אתה רואה, עבדתי גם בעבר עם שנקר, שזה פשוט בית ספר, אם אתה רק פותח עיניים, אתה לומד איך בגד צריך לשבת, איך דברים נשואים, וכן, אתה לומד הרבה יותר דברים, כאילו. בימים אלה אתה פרזנטור של לי קופר, מה היעד הבא, מה היית רוצה לפרסם? מה הייתי רוצה לפרסם? האמת שזה משהו שנורא קשה לראות איך הוא מתפתח. יש פיקים מסוימים, בחול עשיתי דברים שמאוד אהבתי, גם בארץ אני מאוד נהנה. קודם כל הייתי ממשיך איתם עוד, וזה מה שקורה, כי זה נחמד שיש תחושת קרבה כבר עם כל המערכת שאתה עובד איתה.
אבל יש איזה מוצר, נגיד, שהיה מעניין אותך לפרסם חוץ מבגדים? יש איזה משהו שהיית ככה רוצה לשים את הפנים שלך עליו? מה, משהו שייצג אותי? איזשהו מוצר שככה אתה מאוד מתחבר אליו, מאוד מדבר אליך. מה, רעים, למה אני מתחבר? אני לא יודע, אני חושב שאולי הייתי הולך על משהו בתחום של איזשהו מוצר של בריאות ולייפסטייל או משהו בסגנון הזה. מה לא היית מפרסם no way בחיים? אני לא חושב שיש משהו שלא הייתי, בטוח שיש, אם עכשיו תעמתי אותי עם איזה רעיונות, אבל לא, אני קפיטליסט קטן, זה לא שאני אגיד עכשיו אני לא אפרסם בנק או אני לא אפרסם חברת ביטוח, אני גם מייצג אותם במשרד עורכי דין, אבל ופרוות, לא יודע איך מישהו עכשיו מציע לי קמפיין של פרוות או תחתוני פרוות או משהו. אפשר להתגר אותי, אני רוצה לראות מה הגיע, אפשר להתגר אותי. תן לי הצצה חטופה לארון הבגדים שלך ושל חברך הראל סקאט. כמה נגיד מתוך הארון שייך לך וכמה שייך לו? אני חושב שיש לנו ארון די שווה מבחינת תכולה, הוא פשוט שונה. הטעם שלי הוא כל הזמן מתעדכן, אבל אני חושב שהטעם שלי הוא פשוט בהגדרה, זאת אומרת, אין הרבה דברים התחכמויות, אין יותר מדי אקססוריז והתחכמויות, בגד צריך להיות לשבת טוב ולהיות בקווים נקיים, אני אוהב דברים נקיים בלי הדפסים. אני חושב שאתה צריך להפציץ באיזושהי חזית אחת בבגד. זאת אומרת, אם יש לך מכנסיים בצבע מטורף, אז השאר יכול להיות שקט. יש כללים בסיסיים שאני חושב שעובדים. והרי לא עובד לפי הכללים האלה? הוא עובד לפי הכלים, ויש לו בכלל סגנון אחר לגמרי. יש לו סגנון לפעמים יותר מחויית. האמת שאנחנו נהיים דומים הזמן עם הסגנון. כן. כל אחד קצת כזה מקרב את השני לצד שלו, אני חושב שיש דמיון יותר גדול היום מפעם. אתה אוהב את איך שהוא מתלבש? כן. יש בגדים שלו שאתה שונא, שהיית רוצה להעיף מהארון? כן, אבל אני אומר את זה בצורה גלויה גם. כן, והוא מקשיב לך? רוב הפעמים כן. כמו כל אחד, לפעמים יש לך איזה רגע סנטימנטלי, סלש, מחשבה שזה נראה טוב, ואז צריך להתאמץ ולהעיף את זה, אבל בסוף כן. וחשוב לך איך הוא מתלבש, נניח, כאילו אתם מתייעצים אחד עם השני, הוא הפרטנר שלך לקניות? אני לא כזה הולך הרבה לקניות. בחול, אם אני יוצא לאיזה שיותר זמן, אז כן, בארץ, בארץ קצת פחות. לא כן לא אוהב את זה, פשוט כי פחות יוצא, אני אוהב לעשות מרוכז פעמיים, שלוש בשנה, ו לעשות הרבה כאילו משחקים. מתייעצים, כן, מתייעצים סבבה, לפעמים פשוט גם זה נגמר בחוסר הסכמה, ופה זה נגמר. כל אחד יצא עם משהו לבש וגם איזה שני לא אוהב את זה, סבבה. קשה לך להיפרד מבגדים? לא, אני בכלל, אני אדם נורא מסודר. אני עכשיו, תתני לי לזרוק דברים על מפני שמאל, שאין שום בעיה. למי אתה מעביר כשאתה כבר זורק? לא חושב שאני אפילו מעביר אותם. לפעמים לאח שלי הקטן, ככה הדברים שמתאימים לו, אבל בגדול, אין לי סנטימנטליות בדברים האלה. הבגד עשה את שלו, הבגד יכול ללכת. וואו, איזה כיף. זה שומר על דירה מסודרת באופן כללי, אגב, זה נכון לגבי ניירות. אני אבוא אלייך, אנחנו עושה סדר, זה נורא קל. אני נורא נקשרת לבגדים שלי, קשה לי להיפרד מהם. אולי בגלל זה לך יש יותר זוגות נעליים מלי. אני אשחרר אותם כשיגיע הזמן שלהם. ואתה קונה הרבה בארץ? אתה קונה יותר נגיד בחנויות בוטיק או ברשתות? אני חושב שאני יודע לעשות הרבה מיחסית ממאמץ קטן. זאת אומרת, אני חושב שאני יודע ליצור ארון של דברים שאפשר לעשות איתם הרבה מיקס אנד מאצ'ים והרבה דברים, מלא להשתגע. אני לא מסתובב בחנויות יד שנייה ובוטיק וזה, למרות שזה תמיד נראה לי נורא מגניב לדעת לעשות את זה. אני פשוט לא יודע, לא קרה. בחול אני מאוד אוהב לקנות באורבן אאוטפיטרס, בטופמן. בגדול אורבן אאוטפיטרס זה בכלל פתרון טוב להרבה דברים. בארץ, הרבה דברים מחברות שאני עובד איתם, פלוס רשתות די מוכרות בסך הכל. שזה אחד הפינוקים כשעובדים כפריזנטור, שפשוט מקבלים את הבגדים. זה לא רע, אני לא... זה בכלל לא רע, אני לא אשקר. אז תודה, עידן. אלה היו 10 דקות עם עידן רול, מקווים שנהנתם לפחות כמונו. נתראה בתוכנית הבאה עם אורח חדש ושיק חדש. עד אז, להתראות. טיפ אופנתי משלך לצופנו. טיפ אופנתי משלי? כן. כובעי גרב, דקים כאלה, משוחים אחורה.